כשהחיים עמוסים ללא תכלית שנראית באופק, אנחנו בעצם לא באמת חיים. כיוון שדבר נקרא על שם סופו וסופנו למות, אנחנו בעצם מתים מהלכים. אם אתה פוגש חבר בדרך והוא שואל אותך מה המצב, לאן אתה הולך, אז אתה עונה לו, האמת, אני הולך לקבר שלי. אבל בדרך אני עובר בבית הספר, אני עובר באוניברסיטה, אני מקים משפחה, עובד מאוד קשה, עסוק מאוד בגידול הילדים, אבל בסוף, כמו שאמרתי, אני הולך לקבר. החיים עפים, נגמרים במהירות. כתוב בתהילים, תפילה למשה איש האלוהים, ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. ורובם עמל ואבן כי גזחיש ונעופה. אדם כמה חי? 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה? מה עוזרות לו אותן השנים? הרי הן מלאות לרוב בעמל ובקושי, ובכאב ובאבל. איזה מין תכלית יש לחיים כאלה? אלא אם כן, העולם הזה הוא רק פרוזדור כדי להגיע לטרקלין. כל הקושי של עכשיו הוא זמני, שמטרתו להגיע לתענוג האמיתי. אומרת המשנה, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כלומר, כל יהודי זכאי לעולם הבא. אלא אם כן הוא עשה עבירות חמורות. אז מה אם כתוב? מי אמר שזה נכון? מי אמר שהתורה אמת? מי אמר שקיים בורא לעולם? אולי זה סתם המצאה של הדתיים. כך גם אני חשבתי עד שנתקלתי בהוכחה שנראה היום. הוכחה שראו אותה דוקטורים, פרופסורים, מומחים למדעים מכל רחבי הקשת, וגם הם חזרו בתשובה. אם אתם סקרנים, בואו והצטרפו אליי לשעה וחצי מרתקות, שבסופן תהיה בידכם ההוכחה לאמיתות התורה. תוכלו למצוא בתיאור הסרטון קישור לסרטון ההוכחה המלא. אני מחכה לכם.